אתם רוצים מחר שיהיה לכם יום טוב במיוחד? הנה אני נותן לכם דוגמה, מחר יום טוב במיוחד. אתם לא שומעים חדשות בכלל. בכלל. לא מעניין אתכם מה קרה, מה לא קרה. כלום. מתנתקו את הפלאפון, פתאום תגלו חיים חדשים. חיים חדשים. עד עכשיו אתם רק משרתים את האחרים. צריכים לתת מענה לכל אחד צלצל, לענות לו, להשיב לו, לזה, לזה, לזה. ולדעת מה, זה, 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 זה. אין לך חיים, אין לך חיים. תתנתקו ותראו. ואם תקחו גם ספר, ופתאום תתעניינו, וואי, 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 יכול להיות שתגלו את העולם הבא בעולם הזה. מתי יצאתם למרפסת לשבת על כיסא ולהסתכל על הירח? לא שמותר, אבל ככה אומרים, להסתכל על הירח. יו, יו, חדשות, תפתח, תפתח, תפתח חדשות. יו, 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 כאילו, איבדת את העולם, הפסדת, זהו, לא תפסת את ההתחלה, אתה לא יודע כלום, שלום. אז דאגו לכם לשידור חוזר. דואגים שתפסידו את החיים. לא, לא תוכלו לחיות לבד, לא, אנחנו פה. לא ערוץ אחד, הרבה ערוצים, זפזף, זפזף. לא נותנים לך מנוחה, אין חיים. מה השאיפות שלכם? אתם יכולים להגדיר מה השאיפות? מי מכם רוצה להיות צדיק יסוד עולם? מי רוצה? מי רוצה?